דוגמה למעברים, להעביר את הברכיים שוב ימינה, כן, ושלוש צורות של התפתחות מעבר. להתחיל להפנות את האגן השמאלי ימינה, כמו קודם, אבל אנחנו נותנים לגוף להתחיל להסתובב, נשענים על יד ימין, מרימים את יד שמאל כלפי מעלה, כלפי התקרה, הלוך וחזור, עולים ויורדים. עכשיו, לזה יש בהחלט המון המון גוונים לפי היכולת האישית. עד כמה אני יכול להישען על יד שמאל, עד כמה אני יכול להסתובב עם הגב, יד ימין, סליחה, עד כמה אני יכול להסתובב עם הגב, איך הכי קל לי לעשות את התנועה, ובואו נעביר רגע, נעביר את הברכיים לצד שני, ונראה בצד שני. אני עשיתי להפך. כן, לא נורא. נשענים קצת על יד שמאל, מסובבים את האגן הימני, עולים בספירלה כלפי מעלה. ואפשר להגיד שזה תרגיל, תרגיל קטן שנעצר. בואו ניקח התפתחות אחרת שלו, תעבירו שוב את הברכיים ימינה, ועכשיו אנחנו מתחילים אותו דבר, לסובב את האגן השמאלי ימינה, להישען על היד, לעלות למעלה ולתכנן איך לעבור מפה לעמידה. בבקשה. כל אחד לפי היכולות שלו, לפי הקצב שלו, לגמרי לעמידה. כן. לרדת. ולרדת חזרה. התהליך מתחיל בצורה מוכתבת, נכון? ברורה, ומתפתח בצורה מאוד מאוד אישית. יופי. לשבת רגע. להעביר את הברכיים שמאלה, להתכונן לעשות את אותו תהליך לצד השמאלי. לפני שאתם מתחילות, מילה אחת. כדי לעלות באופן אישי, יש המון שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, כן? על איך נוח לי להישען על היד, מתי נוח לי לקבל ולהוציא אוויר, עד איפה אני אלך בחדר כתוצאה של העלייה, כן? המון שאלות קטנות ואישיות. בבקשה. שאלה יפה, בלי רק לזרום, יכול להיות שמה שיעכב אותך או יקלקל לך את התנועה, זה איזשהו קוצר רוח שבאת איתו מהבית. אולי, אני לא יודע. לכן צריך לשאול שאלות ואחר כך לדעת לזרום, זה נכון. בבקשה, צד שני, רגל צד ימין מתחיל, הגוף מגיב. זה לגמרי לא מובן מאליו, בדיוק. ומצד שני, ברגע שאנחנו חוקרים את זה, כמו שצריך, אנחנו מקבלים גם תנועה שהיא יותר בריאה, וגם תהליכים שמעניינים ויכולים במשך שנים להתאמן עליהם בלי להשתעמם.